ככה בעצם הכרנו. מה, היית עם חברים והיא הייתה עם חברות? אני הייתי עם כמה חברים, יונתן דיבר איתה, התחיל לדבר איתה. היא הייתה עם חברה אחת. כן, על ההתחלה היא מצאה חן בעיניי. רמניק, יש שמועות שיעל לא תימניה. זה אומנם מבלבל, וזה הולך להיות עוד יותר מבלבל, כי עכשיו על השם משפחה שלה גם הולך להיות משפחה תימני. אז כן, היא לא תימניה. מרוקאית. מרוקאית תאורה משני הצדדים. צריך להוציא במקרה שלך אישור מהסבתא או הסבות או... האמת שבדרך כלל זה... לתימנים אין בעיה, מי שמוכן להתחתן איתם זה בסדר. הבעיה זה אצל המרוקאים. תשאל אותה אם זה בסדר, בוא תצלם אותה, למה נראה לי שאנחנו אמורים לצלם אותה, והיא לא יודעת.